سيدمر جيشكم في الجنوب. بقية هيبتكم، بقية ردعكم ستدمر هناك، وتبقى إسرائيل بلا جيش. وإسرائيل عندما تبقى بلا جيش لا تبقى. אני ראיתי כמה הם הלכו, יותר מדי מהם לא חזרו. חברים נפרדו, בתים נשברו, דמעות של משפחות נשפכו, ניצנים של אנשים פרחים שלא יפרחו. התקווה בראשנו, אהבה בנפשנו, החלום ברוחנו, אז לעד נמשיך בדרכנו. נעלמה להדממה, שוב קולות המלחמה, עוד חייל חוזר עצוב במה בדגל המדינה. דם ודמעה נדפקים באדמה, עוד אמא המומה נשארה לה רק תמונה. התקווה בלב נועל, עם חזק לא נתקפל, כי לא נולד הבן זונה שיעצור את ישראל. תן לי את התקווה לקבל מה שאין, את הכוח לשנות מה שכן. הבטחתם יונה, ברקיע יש עית, אחי סיבד רעי לוקט זה לא עלה של זית. חיים בחלום, אבל יונה. צ'אי גרם, צ'אי גרם. תנק יו, ראית כוס כזאת אתה מספיקה למחלקה שלמה. פרגן כוס למשק. You are talking about the army now. I was in the Air Force. Oh yeah? Job She was a Mashakitash. Like problems with soldiers. Oh, okay. He was in Golani. And he was אחי. איפה שירת? התקווה לקבל מה שאין, את האומץ לנסות לתקן. זהו שטח האימונים של יחידת אגוז. היחידה הזו הוקמה בראשית שנות ה-90 כדי להתמודד עם לוחמת הגרילה שכפה חיזבאללה על צה"ל בדרום לבנון. סיירת מטכ"ל, חוד החנית של צה"ל, משתייכת לאגף המודיעין, אמ"ן. על התפקיד העיקרי שלה, המודיעיני, כמעט ולא מדברים בתקשורת. בעיני מפקדי צה"ל, הפעילות בשטחים דומה פחות למערכה צבאית, יותר ללחימה בפשע. יחידת המסתערבים של צה"ל, דובדבן, הפכה למעשה ליחידה שמבצעת מעצר של מבוקשים באופן יעיל ומדויק. ביד חזקה ובזרוע נטויה, מוק על המיקרופון. אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים. אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים. תחושה שלווה פנימית, אבל איפה אני אמצא אותה?